זה לא יקרה יותר, אז כדאי שתתחיל להסתכל לאן אתה הולך. גם אם הייתי מסתכל אלף פעם, זה לא היה משנה, את לא מבינה? מישהו כיסה את הבור הזה בכוונה, הוא היה מוסווה לגמרי. איזה מוסווה? גם אם הבור הזה היה בגודל של בריכה, לא היית רואה את זה כי אתה מתעסק עם השטויות שלך כל היום. אני לא מבין, את לא מאמינה לי? אני צילמתי את הכל, אני יכול להוכיח לך. זה מזל שיש עליך מצלמה לצלם את עצמך נפצע. טוב, אני סיימתי פה עם עזרה ראשונה? לא, תקשיבי, חכי שנייה, חכי שנייה. את חייבת לראות את זה, את חייבת להאמין לי. אחר כך. לא אחר כך, אחר כך יש שיעור, עכשיו יש הפסקה. מהר. תראי. וואי. וואו, הוא באמת היה מוסווה. מסכן, כאב לך? נה, לא מתרגש מדברים כאלה. זה רק 5 שניות ראשונות מה... אחר כך ספק. 10 שניות, זהו. דולב? מה זה? מה קרה לך ביד? סתם עשית תנועה לא נכונה, לא יודע למה שהיא תחבושת בכלל, זה ממש מקטנה. תיכנס אליי לשיחה בסוף היום. אנחנו פשוט, יש לנו נוהל של שיחת היכרות עם כל תלמיד חדש, ואני רודפת אחריך כבר כמה ימים. אז בלי תירוצים הפעם. שיהיה יום טוב. איזה נודניקית זאת, אה? רק מדברת, מדברת, מדברת. דווקא מתאימים. לא, אני פשוט אלך ככה. מה? אני אלך ככה, היא לא תזהה אותי. הכי טוב. נראה טוב? ממש. לא. טוב. חבל. מה זה, קטל לך פרח על השיער? מה? אה, זה כנראה נתקע לי בכובע כשנפלתי לבור. כן. וואלה. פרח מיוחד.